אמא ואבא, אני מרגיש נפלא, חושב לי על שניכם כאן בבקתה. שאלתם מה אני רוצה להיות, ויש לי כבר תשובה בלי בעיות. אני רוצה להיות מפורסם, קרוב לשמש, אני רוצה להיות מחר תארזו תיקים כי ניצחתי כבר. שום דבר לא יעמוד שוב בדרכי, זה כבר בכיס שלי, כי אני רוצה להיות מפורסם. נה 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 נה